מדע בדיוני הוא סוגה של ספרות ספקולטיבית בהקשר של מדע וטכנולוגיה מפותחים יותר משלנו. הרבה פעמים מדע בדיוני מקדים את הפיתוחים הטכנולוגיים בפועל ואת החשיבה על ההשפעות שלהם בהקשר חברתי. כך שמדע בדיוני הוא מקרה בו ידע וחשיבה מדעיים הצליחו להתברג בנוחות יחסית לתוך התרבות המיינסטרימית. מי שתעזור לנו לחשוב על מדע בהקשר של מדע בדיוני היא דוקטור קרן לנצמן, שהיא גם רופאה מומחית באפידמיולוגיה ובריאות הציבור וגם סופרת, שהיא זוכה ומועמדת סדרתית לפרס גפן לספרים וסיפורים ישראלים בתחום המדע הבדיוני והפנטזיה. שלום קרן, תודה שהצטרפת אלינו. שלום. קרן, למדע ומדע בדיוני יש יחסים מורכבים. אני חושבת על ריצ'רד דוקינס, שכעס נורא על אקס פיילס, תיקים באפלה, כי יש שם את מלדר שמאמין בעל טבעי, וסקאלי שהיא המדענית הסקפטית שלא מאמינה, ותמיד מלדר צודק, אז הוא חושב שזה ישחית את הנוער. מצד שני, אני מסתכלת על המון מדענים ומדעניות שמאוד נהנו ועדיין נהנים ממדע בדיוני, ולא נראה שזה פגם ביכולת שלהם לעשות מדע, אז בבקשה, הכריעי בסוגיה. אז קודם כל, מראשית ימי המדע והמדע הבדיוני, ממרי שלי ופרנקנשטיין ועד עידה פלמר ו-Too Like the Lightning, שכותבת ממש עכשיו ומפרקת לגמרי את החברה האנושית ואת כל המוסכמות שאפשר לחשוב עליהן ומדמיינת חברה אוטופית. ושונן מגווייר שכותבת זומבים מבוססים מדעית, זה אחד הספרים היחידים שלא היה לי הרבה מה להגיד עליהם מבחינה מדעית. היחסים בין מדע למדע בדיוני, החלק החשוב לזכור כשמדברים על מדע בדיוני זה שיש בו את המדע ויש בו גם את הבדיוני. הרעיון הוא לקחת את המדע ולקחת את זה צעד אחד קדימה. והתפקיד של המדע הבדיוני, אם בכלל, הוא לגרום לילדות וילדים נורא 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 להתלהב. יש המון אסטרונאוטים של נאסא, המון. גם עם טריינינג וגם כאלה שכבר מוסמכים, שמדברים על זה, על כמה מדע בדיוני, כמה סדרות כמו סטארטרק, ואפילו סרטים כמו סטאר וורס, שבאמת המדע מהם ואילך, מלהיבים את הדמיון וגרמו להם לרצות לצאת לחלל ולפתח דברים. התפקיד של המדע בדיוני, אם כבר מדברים על תיקים באפלה, בתיקים באפלה חוץ מאשר מדע בינוני, היה שם הרבה מאוד על איך מתנהל תהליך בדיקה מדעית. אחד הדברים שסקאלי עושה כל הזמן, בלי קשר למסקנה הסופית, הרי במדע זה לא באמת המסקנה הסופית, זה הדרך. זה לקחת את ההיפותזה ולהגיד, אוקיי, זה נורא מעניין מה שאתה אומר, עכשיו בוא נבדוק ונראה מה קורה. אתה מדבר על רוצח שאוכל את ההיפופיזה של אנשים בכפית דרך האף. זה היה מאוד קונקרטי. אני פשוט פתחתי ספר אנטומיה כדי להבין איך זה אפשרי. אבל בוא נדבר על למה הוא עושה את זה ואיך הוא עושה את זה, והתהליך של הבדיקה, אם יותר לי לקחת את זה רגע לדבר שיותר קרוב אליי, שזה האוס, אז האוס הוא גם כן די מדע בדיוני מבחינת ההבחנות שמגיעים אליו, אבל הדבר המאוד מעניין בהאוס MD, זה הקטע שבו הם יושבים כחבורה, ועושים את הדבר הבסיסי ברפואה, שזה להסתכל מה יש למטופלת שלהם, ולהתחיל לחשוב מה ההבחנות האפשריות, ומה הדברים שצריך לעשות כדי להגיע לתוצאה הסופית, ולהריץ אותה דרך כל הבדיקות. מעבר לזה שהחבורה שלו באמת, כל אחד שם יותר מומחה מאחר במיליון דברים, והם פולשים לבתים של אנשים, ולוקחים דוגמיות של עובש מהארונות. שוב, דוגמה מאוד קונקרטית, אני יודעת, זה פשוט היה הדוגמה שגרמה לי להגיד לבן הזוג שלי, זה לא קורה במציאות, אני לא הולכת לבתים של אנשים במציאות, אבל כן עושים את כל התהליך של הבדיקה וכל התהליך של הניסיון להגיע לדבר הנכון, וזה הדבר שהוא יותר מהכל מאוד מאוד משמעותי במדע, וזה הדבר שמדע בדיוני אמור לעורר. הוא אמור לגרום לאנשים לרצות לקרוא יותר וללמוד יותר ולהבין יותר ולהיות נלהבים יותר. אז בעצם את אומרת, אוקיי, יש כאן גם את הבדיון, כמה וכמה פעמים בתשובה הזו בעצם מתייחס לעד כמה המדע אמיתי או לא ובאיזה אופנים. אז לפי דעתך מדע במדע בדיוני צריך לשאוף בכלל להיות אמיתי? כי אני חושבת נגיד על סדרות חלל. אם אי אפשר לנוע יותר מהר ממהירות האור, אז באמת הרבה מסדרות החלל שלנו והמסע בזמן שלנו הם חלק, בוא נאמר, מצטמצמים מבחינת האפשרויות הבדיוניות שלהם. אז לדעתי, כמה שהספר או הסרט או הפנפיק או הקומיקס יותר קרובים למדע האמיתי, ככה זה יותר מעניין. אחת מהסדרות הכי מצליחות של השנים האחרונות, שהיא מצוינת בעיניי, זה האקספנס. באקספנס יש הרבה מאוד התייחסות למדע ושימוש במדע בתור
דבר מאוד מאוד בסיסי לסיפור עצמו. הם משתמשים במגבלות של מהירות האור ושל תנועה יחסית ושל גרביטציה. יש שם תרבות אנושית שלמה שחיה באסטרואידים, ולכן הם לעולם לא יוכלו לבקר בכדור הארץ, כי הם נולדו באסטרואידים והגוף שלהם לא מותאם לגרביטציה של 1G. זה מרתק, זה פותח כל כך הרבה אפשרויות. אז אפשר תמיד להגיד, אוקיי, מצאנו דרך שבה אפשר לנוע מהר יותר מהירות האור, לא ניכנס לאיך זה עובד, אבל בואו נראה איך זה משפיע על החברה האנושית, וזה יהיה גם כן מגניב ותואם למציאות ופותח הרבה מאוד רעיונות שאפשר לדבר עליהם ואפשר להתנסות איתם. אני מאוד אוהבת כאשר המדע מאוד קרוב למציאות, ושוב, אם יותר ללכת לחלק הרפואי, אז אם לוקחים למשל 2 סרטים, שאחד מהם זה התפרצות שבו יש מגפת אבולה אפריקה איפשהו, אני אפילו לא זוכרת איפה, לעומת קונטייג'ן, התפשטות, שבה יש מגפה מועברת באוויר, שבפברואר 2020 נטפליקס פשוט פתחו את זה במסך הראשי שלהם, כי כולם חיפשו את זה, ואם מסתכלים על 2 הסרטים האלה, התפרצות עם האבולה, שלא קשור בכלל למציאות, לא קשור לאיך שה-CDC עובד, לא קשור לאיך שאפידמיולוגיה עובדת, והוא סרט שהוא כולו מאוד מנסה להיות דרמטי, והוא משעמם נורא, חוץ מהקוף שהוא נורא חמוד. לעומת התפשטות שנעשה תוך כדי התייעצות עם מומחים של ה-CDC, תוך כדי הבנה של איך עובדת האפידמיולוגיה, איך מחלות מתפשטות, הוא מרתק, הוא נהדר, הוא כל כך מעניין ונכון. אז כשמשתמשים במדע אפשר לכתוב סיפור בדיוני הרבה הרבה יותר מעניין. אז אני מאוד בעד להישאר קרובים למדע. עם כל זה שהסרט האהוב עליי בכל הזמנים זה פסיפיק רים, שיש בו מפלצות ענקיות נגד רובוטים ענקיים. טכנית אפשרי, אני משערת. אפשרי לגמרי, כן, אין שום... אבל הוא מגניב. אז השאלה האחרונה שלי היא, לוקחת אותנו הצידה מהתכנים, אוקיי? כי כאילו באמת יש הרבה תכנים שאפשר להתווכח על השאלה אם כדאי או לא כדאי שיהיו פיצוצים בחלל, אבל בעצם הרבה ממה שמדע בדיוני מלמד אותנו, זה על מי זה מדען ומה זה מדע, משהו הרבה הרבה יותר כללי. למשל, מדען זה טיפוס די מעופף שלא כל כך מסתדר מבחינה חברתית, שיש לו כוונות טובות אבל בורחת לו מפלטת מהמעבדה. או מדען זה איש נורא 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 חכם שמוצא תוך 24 שעות תרופה למחלה שמאיימת על ביתו. כאילו זה מדע וזה מדענים. את חושבת שזה מה שאנשים לומדים מזה, או שהם מצליחים לשים את הגבול ולהגיד, אוקיי, זה בידיון, ואני יודע שמדע לא עובד ככה? אני אגיד שוב את קונטייג'ן כדוגמה, כי פשוט שזה סרט שמראה מצוין באמת את השיתוף פעולה בין מדענים מדיסציפלינות שונות. יש שם גם מתמטיקאים ויש שם גם אפידמיולוגיות, יש שם גם אנשי מעבדה ויש שם גם אימונולוגים, והם כולם עובדים ביחד. אין את התמה הזאת של המדען הבודד במעבדה עם הפיפטה שאומר יורקה, או תופר חלקי גופות, אם אנחנו כבר עם מרי שלי ומקים אותם לתחייה. אני חושבת שהתפיסה הזאת של המדען כגאון היא בעייתית מאוד, והיא גם לא נכונה. כשאנחנו מסתכלים על ההישגים של השנים האחרונות, בכלל, של המין האנושי, הרבה מאוד מההישגים שלנו הגיעו בשיתוף פעולה. המדען הבודד שלבד חקר 100 שנה והגיע לבד למסקנה, זה לא אמיתי. ודווקא מה שאני מאוד אוהבת במדע זה השיתוף פעולה. זה העובדה שכשאני נתקלת בבעיה, אני יכולה לכתוב מייל למישהו שנמצא אולי במדינה אחרת לגמרי, ביבשת אחרת לגמרי, ולשאול איך הם התמודדו עם אותה בעיה. ואנחנו ראינו את זה עכשיו בפנדמיה, דרך אגב, את שיתוף הפעולה בין מדענים מכל העולם, דרך הטוויטר, דרך הפייסבוק, דרך הרשתות פנימיות, כדי להגיע לעצירה של איום ממשי, קונקרטי ואמיתי על המין האנושי. ודווקא הספרים היותר חדשים שיוצאים בז'אנר, וגם הסדרות והסרטים היותר חדשים, באמת מראים את שיתוף הפעולה הזה יותר מאשר את הדמות של המדען הבודד הגאון. ואני הרבה יותר אוהבת את זה. אז קרן, תודה רבה שהשארת אותנו ככה עם אופטימיות לקראת המקומות שאנחנו הולכים אליהם, עם הז'אנר, ותודה רבה באופן כללי שהיית איתנו. תודה רבה שהערכתם אותי. ותודה לכם.